But if you close your eyes... מה קורה חברים? יש לנו פה בתחנת דלק שני פרארי של אותם בעלים, אחת F12 והשנייה היא פרארי 488 ספיידר, ותכף הם הולכים לצאת, מקווה שהם ילחצו, והולך להיות לזה סרטון אחד משלו, מקווה שיצא טוב. ואני מקווה שיום אחד הבעלים של הפרארי, לא משנה איזה, יעשה לי סיבוב קצר מהתחנת דלק עד הרמזור שם, אני יודע, אבל מקווה שהוא יעשה לי, למה הוא בן אדם מה זה טוב, נתן לי כבר פעם אחת לשבת ב-488 ספיידר, וזה פעם שלישית שאני רואה אותו, אז בוא נגיד שאני רואה אותו עוד הרבה, זה 100%. יאללה ביי חברים. חברים, אני בתחנת דלק הזאת עם הפרארי F12 ו-488 ספיידר, הבעלים הכי גבר בארץ לדעתי. הצלחתי לסדר שהוא יעשה לי סיבוב קצר מהרמזור, כמו שאמרתי בעבר, וזה מוקדם מדי, ובעלים הכי טובים שאני מכיר לדעתי, כאילו כבר פעם רביעית שאני רואה אותו וכבר הוא הצליח לי, כבר אני עושה לי סיבוב עליה, כאילו מטורף, יהיה קטלני. יאללה ביי, עוד לא יוצאים, הנה אני אראה לכם אותה קצת, יפהפיות, אתם רואים? עליה אני סיבוב, ניתן לי עליה סיבוב. וואי וואי וואי, חלום שהתגשם. כן? כן. למה איך הסמארט? אמרתי לה, כי פחדים לתראה מהאסלה. תמיד חשבתי לעצמי שאי פעם תעשה לי סיבוב או משהו כזה, כן. אח שלי מבסוט בטח שם. כן. עכשיו הוא עכשיו אני מבין למה אני אוהב את הדברים האלו, אבא שלי לא מבין. וואי, יו. יו, יו. אם היה לי יום הולדת, זו הייתה המתנה הכי טובה אי פעם. איפה אבא שלי? אתה יודע שאנחנו קוראים פה עם מינה? אני חושב שכן. וואו. משהו
יום אחד אמרתי לעצמי כשאני אהיה גדול, עד אז אני אהיה איתך בקשר. זה הדבר הכי קל יאללה, תודה רבה, אני... איך פותחים? אני אהיה איתך בקשר מדי פעם, אתה יודע, בימי שבת. יאללה, שוקרן, יזלמה.